איך אפשר לעשות עסקת חבילה אחרת שתהיה ביותר נחוש, ואם אתה רוצה אותו בכלל. הבנת את הקו חשיבה? הבנתי, אבל בוא תפרט. אז בוא ניקח דוגמה. במה ספציפית לדוגמה אתה רוצה להיות יותר נחוש בעבודה? תן דוגמה. אני קודם כל עצמאי. עצמאי, אוקיי. יש לי כל פעם איזשהו גלים אפסנדאונים כאלה. במקצוע שלי שאני עובד ומוכר כל הדברים האלה, לשמחתי ולצערי זה מתעורר סכומים גדולים. ואני נרדם, אם נכנס לכסף אני נרדם. בשלושה ארבעה חודשים לא על הכסף, אני מתעורר עוד פעם, אני מתחיל לפעול. כמו בעלי חיים דרך אגב, שהם מביאים עם צדים, שהם... כן, כמו אריות. כמו אריות, נכון. הוא במכה אחת יכול לאכול שום, אבל אז הוא אחר כך יכול כמה ימים, לא זז בכלל. נהיה רעב, גם ישן. עד שהוא ממש רעב, ואז אתה יודע, מנגן ארוחה, עד הספר עובד. אוקיי. יש תופעה כזאת שחוזרת על עצמה. וכמה שאני רואה אותה, במסגרת, אני מודע לה ורואה אותה, אבל כל זה קורה אותו דבר. אוקיי. עכשיו בוא נשאל, אוקיי, למה, עכשיו מה זה מבחינתך אומר להיות נחוש? מה זה אומר פרקטית? פרקטית מה זה אומר? בוא נגיד שעכשיו הנה מתי הקסמים, נהיית נחוש. מה אתה עושה יותר? כל מה שאני לא עושה, אני עושה צבא צבא. אז זה, תן דוגמה. תן דוגמה, אני פורט, למשל, אני מתעסק בנדלן פה לצורך העניין. אני לפגוש יותר אנשים, ליזום. גם כשיש לך. גם. אתה אומר כאילו גם אחרי שסגרתי עסקה, אני רוצה עדיין שיהיה לי אותו מוטיבציה לעשות עוד עסקאות, כאילו לא סגרתי עסקאות. נכון. זאת אומרת, אתה אומר, זה כמו נגיד שיבוא לביל גייטס, ויגיד, תראה, אני רוצה שיהיה לי את הדרייב שהיה לי כשלא היה לי כסף. זה דומה, כאילו, אתה אומר, אני רוצה שתמיד אני ארגיש שחסר לי גם כשיש לי. נכון? למה יש לך את הדרייב? תקשיב, אם אין לך מה לאכול, יש לך דרייב מאוד גדול לעבוד. נכון? נכון. אם אתה רעב, אתה ממש רוצה לאכול. אבל אתה אומר, אני רוצה שגם כשאני סבא, שאין לי עוד תארון. יש מלא אנשים שברצינות, יש כאן נגיד שהולכים מקיים, ואז אוכלים עוד פעם, אה? דרייב, מה שמגיע לקצה. לא, דרייב נגמר לו שהוא מגיע לקצה. נגמר לו. בוא ניקח אוכל, אוכל, לפני שאתה רעב, לפני שאתה סבא. אין לו עכשיו דרייב. בשנייה שהוא נהיה רעב, אז הוא... ותלוי גם כמה אתה רעב. עכשיו, היוונים בסיפור מצאו שיטה, עלו אוכלים, מקיים, ואוכלים עוד פעם. אבל לך זה לא מתאים. אבל למה לך זה לא מתאים? לא, זה סיפור אחר, כי הם לא אוכלים עוד פעם. הם נשארים בלהקים. הבולמים זה לא, הבולמים לא בולמים כי הם כל כך נהנתנים, הם רוצים לאכול מלא פעמים. הם מקיים ונשארים בלי אוכל. באמת, הם אוכלים כי אין להם ברירה. הם אוכלים, הם חולים מזה שהם נשארים רעבים, כי הם מקיים, כי הם לא אוכלים. הם לא רוצים לאכול. עכשיו תראה, למה הפתרון הזה של היוונים לא טוב עבורך? כי בעצם באנלוגיה אליך זה אומר לך תקשיב, כשאתה מרוויח את הכסף, בזבז אותו יותר מהר, ואז אתה יותר מוטימציה לעבוד, אבל זה לא המטרה, נכון? לא. עכשיו, למה אתה עובד בסופו של דבר? כי אתה רוצה להשיג מטרות, נכון? כן. מטרות, עכשיו, מה שאני מציע, מה שאני אומר לך כאופציה לאיך יוצרים מוטיבציה, פשוט תגבש לעצמך מטרה יותר גדולה מול העיניים, שבאופן יחסי אליה, גם מה שאתה מרוויח, עדיין אתה תישאר רעב. זאת אומרת, אם לדוגמה אתה אומר, אני רוצה עכשיו כסף לטיול. הרווחת את הכסף לטיול, אתה אומר, מה אני צריך? יש לי כסף לטיול שיגמר, זה. אני אומר, תציב לעצמך מטרה גדולה, אני רוצה עכשיו X. ואם תצליח לשכנע את עצמך שה-X הזה, אולי זה, אולי מה שאני אומר, זה לא יצא טובה, אני אבל מסביר את החוקיות של המנגנון. אם תצליח ליצור לעצמך מטרה גדולה שביחס אליה גם הכסף הקטן שאתה גם הכסף הגדול שאתה מרוויח הוא עדיין יראה קטן, אז אתה תמיד תרגיש רעב. הבנת? כן. תסביר מה הבנת. הבנתי שאם אני לוקח מטרה גדולה ואני אחרי שתי מחירות והיום היה מרגיע אותי מטרה יותר גדולה אני אשאר רעב ורץ קדימה. עכשיו, רגע, מצד שני אתה גם תהיה אומלל יותר כי אתה גם לא תרגיש כיף, אתה מבין? כי היום יש לך מטרה... אני חושב שאני לא עושה כלום, אני מבין. בסדר, בסדר, לא, אני מסביר לך, לא, אבל יש את ההיפוך. כי אם עכשיו אתה נגיד תציב לעצמך מטרה, אני רוצה להרוויח איזה סכום אסטרונומי, ואתה באמת תרצה אותו, אז אתה תמיד תהיה רעב, אבל אתה גם אף פעם לא תהיה שמח. זה כמו נגיד שאני אומר לך, נגיד תגדיל את הגודל הקיבה, נגיד, לדוגמה. נגיד שאני אתן לך אופציה שאתה יכול לאכול יותר.
אבל וואלה, עכשיו אני יכול לאכול יותר, נכון, אבל אתה גם לוקח לך הרבה יותר זמן להיות שבע. יש שני צדדים. אבל אם אתה רוצה שיהיה לך את הדרייב לעבוד ואת ההתחדשות וכל זה, פשוט תציב מטרה יותר גדולה. עכשיו, ואם לא, אתה לא תהיה לך מוטיבציה להתאמץ. כאילו, אם נגיד עכשיו סגרת עסקה, ויבוא מישהו ויגיד לך, בוא נסגור עוד עסקה, תגיד לו, יאללה, בוא נסגור עוד עסקה, אבל הקטע הוא שאין לך כוח להתאמץ לעוד עסקה. כאילו, זה לא שאתה מסרב לסגור עוד עסקאות, רק אין לך כוח עכשיו זה וזה וזה, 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 אין לי כוח. למה אין לך כוח? מה הם נותן כוח למאמץ? הרצון, שאני ממש רוצה את זה, כמי שאתה ממש רוצה משהו, פתאום יש לך הרבה כוח. נבין? עכשיו, אבל הרצון נוצר לפי החיסרון. אם המטרות שלך קטנות, באופן יחסי אליך, אז אתה משיג אותם, אתה מרגיש תקוע. מסקנה אופרטיבית, תשים מטרות יותר גדולות. ואם אתה תרגיש את הבעיה ההפוכה, בוא נגיד שאתה בא לפה עם בעיה הפוכה, שאתה אומר לי, אני סובל מאוד איך מוטיבציה. בוא נעשה את ההיפוך. אני אגיד לך, אתה רוצה שיהיה לך פחות מוטיבציה? תציב מטרות יותר קטנות. זאת אומרת, אם אתה תקשיב למה שאמרתי ותציב מטרה גדולה, אז יכול להיות שבעוד חודש, חודשיים, שלושה, אתה תגיד, אתה יודע איזה אומלל נהייתי, עכשיו יש לי מטרות גדולות, אני לא מצליח לצאת מזה, אני אף פעם לא מרוצה, אני לא יכול לישון בלילות. אני אגיד לך את ההיפוך. צמצם את המטרות. אל תנסה לכבוש את העולם, תנסה ביותר בעדינות. אתה מבין? ובסוף איפשהו זה באמצע. לפי מה שבא לך, מה הבנת? מה הבנת, מה התשובה? הבנתי שאם אני אעשה מטרות יותר גדולות, אז אני אשאר את זה, זאת אומרת, זה לי להמשוך כל הזמן. אוקיי, ומה העלות של זה? של המטרות הגדולות? כל דבר יש לו גם עלות, גם תועלת. מה העלות של זה? העלות של זה, זה... זה כמו אם אני לוקח את הקיבה ומגדיל לך אותה פי 10, מה היתרון? שאתה יכול לאכול פי 10. זה גם אני צריך מטרה שאתה קשה להפיע. אין לך סיפור, אתה לא ישן בלילה בשקט. ההכנסות האלה שקודם היום הם עבדו אותך, אתה אומר לך זהו, כשאנחנו מספיקים את זה. ככה, אתה לא זמן להתפלל. הרצון שם, אתה נהנה מהמילוי שלו. אתה לא נהנה מהמילוי שלו, זה מטרק. הוא נהנה פחות, לא שהוא לא נהנה, הוא נהנה פחות. אבל כרגע, הרצון היותר גדול שלך, זה שתהיה לך תעסוקה. ושלא תשתעמם. נכון? לא, זה משהו, מה אכפת לך? זה משהו מה קודם, צמד לזה. הוא אומר, אתה אומר, מה שמטריד אותי עכשיו זה לא זה שיש לי נדודי שינה בגלל שאין לי, אלא יש לי נדודי שינה מזה שיש לי ואני לא עושה שום דבר. נכון, מה שמטריד אותך, הבעיה, החיסרון הכי גדול שלך עכשיו זה החוויה של הבטלה. זאת אומרת, אני חווה שברגע שיש לי אני מתבטל, וזה מדכא אותי, כי אני לא עושה שום דבר, ואני מסתובב סביב עצמי, ומחכה שיגמר לי כדי שאני אעבוד, וזה משוגע. נכון, גם אגב. וזה, אבל זה, מה שהכי כואב לך עכשיו, זה המקום שאתה מרגיש שאתה יכול לעשות יותר, ואתה לא עושה כי יש לך. והפתרון לזה, זה ההיפוך שלו. תגדיל את הרצון. עכשיו אני רוצה לתת לך עוד טיפ, אוקיי? לא בהכרח, שהגדלת הרצון חייבת להיות כספית. זאת אומרת, כדי שתהיה לך מוטיבציה להרוויח עוד כסף, אתה צריך להגדיל את המטרה הכספית, את השאיפה הכספית שלך. כי אם לא תהיה לשאיפה הכספית, לא תהיה לך, לא יהיה לך אינטרס להתאמץ יותר מבחינה כספית. אבל ברמה האישית כבן אדם, אתה לא, כדי להרגיש מיצוי ופעולות, אתה לא בהכרח חייב להגדיר עוד מטרה כספית. אתה יכול להגדיר גם מטרה אישית. כלשהי, נגיד, לדוגמה, לתרום מבחינה חברתית, לעשות איזה פעולות בעיר, לא יודע מה, וגם זה יכול למלא אותך. תבין? מה שקורה אצלך, שמבחינתך כמות הרצונות שלך, כאילו מילאת את מה שאתה רוצה, ונתקעת. עכשיו, יש לו שתי אפשרויות, או להציב מטרה כספית יותר גדולה, ואז במילה יהיה לך מוטיבציה יותר גדולה לעבוד, או אתה לא חייב להציב מטרה כספית יותר גדולה, אתה יכול להציב מטרה יותר גדולה כלשהי ולכבוש אותה, לא דווקא במישור הכספי. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין טוב ממה שאתה. מה הבנת? אני אומר לך שאני רוצה יותר להיות ממוקד ברמה העסקית. בסדר, בסדר, אני רק אמרתי שאתה יודע כאופציה. אתה לא בסוף תעשה מה שאתה רוצה, אני אומר כאופציה.
מה הפעד את האופציה הנוספת? ללכת לדבר יותר גדול מהרעיוני. נכון. למה אתה לא שואל אותו מה הבעיה הזאת? אין שום בעיה, יש לך בעיות. הבן אדם אמר, הבן אדם בא. אתה טועה איזה משהו שם. מה? אתה אמר... מה? יש הרבה פרוספקטיבים. אני אסביר. או בפרוספקטיבים שאני חושבת עכשיו. אני מציע לו את הפתרון. אני אסביר. שחליף לו אותם. אני אסביר. קודם כל, עכשיו הם שואלים שאלה רצינית. הם אומרים, למה אתה נותן לו טוב, תעמיד את עצמך יותר? תסביר לו, זה לא משנה, בלם לא בלם. עכשיו, קודם כל אני כבר מראש הסברתי לו את היתרון והחיסרון של הדבר. זאת אומרת שגם אם הוא מגדיר לעצמו מתנות יותר גדולות, כבר מראש מודע לחיסרון. זה לא כמו שאתה הולך לזה קואוצ'ר, שומך, אתה יודע, הנה, מצאתי איך אתה